הציבור ידע שיוגש כתב אישום? הוגש כתב אישום. הציבור הצביע למועמד שהוא חף מפשע בכל קנה מידה, אבל הפרקליטות החליטה להגיש נגדו כתב אישום. אנחנו יודעים שזה לא קניין של חזקת החפות, זאת אומרת, זה הרבה מעבר לזה. הפרקליטות בעצם, באמצעות החוות דעת הזאת של הייעוץ המשפטי לממשלה, של נבצרות מהותית, בעצם נותנת את המפתחות שאמורים להיות בידי הציבור, מי הוא רוצה שיהיה ראש הממשלה שלו, מעבירה את המפתחות האלה, תוך כדי משחק, מעבירה את זה להחלטה של הפרקליטות. במקום שתשעה מיליון אזרחים יחליטו מי רוצים שיהיה ראש הממשלה, הפרקליטות תקבע את זה רק על סמך העניין הזה שהם סבורים שיש להגיש כתב אישום. עכשיו אני מזכיר לך, כבר קרה בישראל, לא פעם, לא פעמיים, לא שלוש ולא ארבע. אנשים שהוגש נגדם כתב אישום ויצאו חפים מפשע.